וידאו מספר 2, הנושא אלטרנטיבות להדברה של זבובי פירות. אז יש לנו פה את האלטרנטיבות, ופה יש לנו סעיפים שונים שאנחנו רואים אותם כחשובים. בואו נתחיל בריסוס. ריסוס חיפוי זה ריסוס שמכסה את כל הצמח, את כל העץ, ברעל. האפקטיביות שלו היא בינונית, בינונית פלוס, בתנאי שאתה עושה את הכל כמו שצריך. הוא רעיל, זה דורש מיומנות גבוהה מאוד, דורש לחזור על הפעולה הזאת פעם פעמיים בשבוע, ולכן ריסוס פיתיון גם כן רעיל, פוגע בכל דבר, לא סלקטיבי, גם בנו גם בסביבה. האפקטיביות שלו היא בינונית פלוס. למה? בין היתר כי כל טעות קטנה האפקטיביות נפגעת. יש לך חום, יש לך חמסין, זה לא שם. SAT, זבובים עקרים, זה דורש לפזר כל שבוע זבובים עקרים על שטחים מאוד גדולים, ובתנאי שיש לך רק מזיק אחד, רק את אותו זבוב. אם יש לך עוד זבוב פירות, מה שקורה בארץ, יש לנו יותר מזבוב אחד, יש לנו שניים לפחות, אז זה בעצם בכלל לא שווה. זה המצב. מלכודות יבשות, מלכודות רטובות, אפקטיביות היא בינונית פלוס, כאשר אנחנו תכף נדבר על דברים נוספים. הביופיד, אנחנו מדברים על 10 יחידות לדונם, אפקטיביות גבוהה, והביופיד סופר, גם כן אפקטיביות גבוהה, גבוהה מאוד, עם 2 עד 4 יחידות לדונם. רעילות לאדם ולסביבה, כמובן שריסוסים מאוד רעילים, SAT לא רעיל לאדם ולסביבה ולא מזיק, גם המלכודות היבשות וגם הביופיד לא רעילים לאדם ולסביבה. קלות היישום והנוחות, ריסוסים בהחלט לא קל. מי שעושה ריסוס יש לו בעיה טכנית, זה דורש מיומנות גבוהה ביותר. זבובים זה כל כך גבוה, כולל הריסוס האווירי, שאתה בכלל לא יכול לעשות את זה לבד, זה רק פרויקטים, זה עלויות מאוד גבוהות. מלכודות יבשות, רטובות, בדרך כלל זה הרבה מאוד התעסקות, זה נשפח, זה לאסוף אותם, זה להחזיר אותם, לא כל כך נוח לרוקן אותם, נופלות. הביופיד נוח מאוד ליישום, אבל הוא הרבה יחידות 10, עם השלוש יחידות או שתי יחידות, בכלל, העבודה היא כבר לא סיפור. זה כבר לא הסיפור בכלל. תדירות היישום, עכשיו אנחנו מגיעים גם לעבודה, עוד פעם, ריסוסים, במינימום זה פעם בשבוע. במינימום. דרך אגב, גם הרבה פעמים זה בשעות הלילה. חוץ מזה שהם רעילים מאוד. אותו הדבר, תדירות בזבובים עקרים, לפחות פעם בשבוע. מלכודות, אנחנו תלוי באזור, יש אזורים חמים כמו בקעה, ערבה, מספיק לשבועות בודדים. באזורים יותר קרירים כמו גולן, מספיק למספר חודשים. בדרך כלל זה יספיק לשלושה, ארבעה, חמישה חודשים, או בין שניים לחמישה, תלוי במזג אוויר. ובעצם בתוך התקופה הזאת הן גם מאוד משתנות, כי הן פשוט מתייבשות, ואתה, מה שבהתחלה, מה שבסוף, זה פשוט לא אותו הדבר. ביופיד, ביופיד מחזיק ל-200 יום, פלוס, שזה היום התקופה הכי ארוכה שיש. 200 יום, אותו הדבר, מהתחלה עד הסוף. לא אותו הדבר, גם הריסוסים, אחרי 200 יום אפשר למצוא שאריות רעל, זה עדיין לא מדביר. עלות. עלות של ריסוס יכולה לנוע בין 10-30-40 שקל לריסוס, תלוי איזה, לדונם. אם אנחנו צריכים את 10-20 ריסוסים בעונה, תלוי בגידול, אנחנו יכולים בקלות להגיע לבין 100-500 שקל לדונם. בקלות. זה הריסוסים. זבובים עקרים, אין על מה לדבר, פחות מכמה מאות שקלים. ומאחר והיעילות שלהם היא מאוד נמוכה, צריך בדרך כלל גם להוסיף מלכודות, הרבה פעמים גם ריסוסים. אז בכלל, אדבר על בין 200
ל-500-600 שקל לדונם. מלכודות לעתים גם 800. מלכודות יבשות רטובות, שוב פעם אנחנו מדברים על העלות. אחד זה המוצר עצמו שבדרך כלל ינוע בין 40-80 שקל לדונם, כאשר אנחנו צריכים להוסיף את היישום. נתונים שקיימים היום מדברים על סדר גודל של בין 10-40 שקל לדונם, לפעמים אפילו יותר, כי כל פעם שאנחנו שמים את זה, לדוגמה את הכי בולט זה הרטובות, אנחנו שמים אותם, לפני זה צריך לאסוף, לרוקן, לנקות, להחזיר, זה יוצא לנו 4 שקלים לפחות ליחידה, יש לנו 10 יחידות. אם אנחנו אחרי זה גם צריכים לחדש, הגענו ל-8 שקלים, לא פחות, כלומר 10 כפול 8 שקלים, 80 שקל זה רק העבודה. ועכשיו תוסיף עלות המוצר עצמו, בדרך כלל יהיה 40-80, ככה שאנחנו מקבלים פה סדר גודל של 80-180-200 שקל לדונם, בלי קשר לתוספת ריסוסים. בביופיד, המוצר עצמו, מאחר וזה בפעולה אחת אתה עושה את זה, אז העלות פר יחידה היא אותה עלות, אנחנו מדברים בדרך כלל על שקל, פה זה יהיה לנו 10 שקלים, זה פעם אחת לכל העונה, וכאן יהיה לנו, תלוי במספר היחידות, בין 2-4 שקלים לדונם. הכי נמוך, העלות של המוצר נעה בין 50-75 שקל. למה? זאת אומרת, פה זה קצת יותר, פה זה יצא לנו בין 100-150 נאמר, או משהו כזה, אזור של ה-130. פה יצא את ה-130, המוצר עצמו, ונוסיף לזה את העבודה עוד 10 שקלים, הגענו ל-140-150 שקל בביופיד. ביופיד סופר, 2-4 יחידות, אז אנחנו מגיעים בערך בין 30% ל-50% פחות מהביופיד, 50-100 שקל, עלות היישום זה בין 2-4 שקלים לדונם, כלומר, אותו הדבר, בין 55-110 שקל לדונם בביופיד סופר, by far, הכי כדאי. ספציפיות למין, כמובן שריסוסים לא ספציפיים, לא למין, לא למחלקה של החרקים, לא לכלום. הורג הכל, SIT סופר ספציפי, מלכודות יבשות רובם או רטובות, רובם נותנות תשובה לזבוב הים התיכון בלבד, יש איזה אחד או שניים שגם לזבוב הזית, בזה זה נגמר. ביופיד הרגיל רק זבוב ים תיכון, יש כמובן גם אחד לזבוב הזית, שזה ביופיד לזבוב הזית, והביופיד סופר, אנחנו יודעים שהוא ספציפי לזבוב הים התיכון, מהניסיון שלנו אנחנו רואים פעולה מעולה, גם בחלקות שיש בהם את הזבוב האפרסק, שזה זן מין של זבוב פולש, שפוגע במגוון מאוד רחב של גידולים, לא רק אפרסק, כולל הדרים. אז עד לפה הסיפור הזה.